חלק מהאנשים מבטיחים לנו הבטחות כבר מאז שאנחנו זוכרים את עצמנו. חלק מהאנשים אולי עושים רושם טוב, אבל משאירים הרגשה שלא הכל גלוי. חלק מהאנשים בכלל לא מתביישים לחזור שוב ולספר לנו סיפורים. חלק מהאנשים כנראה עדיין לא סגורים מה הם רוצים לומר לנו. ולחלק מהאנשים באמת האמנו ונתנו צ'אנס, אבל כמובן גם זה לא צלח. נמאס לנו לשמוע סיפורים, מגיע לנו להגשים את עצמנו.